פודקאסט מכבי חיפה לעת לילה, משחק נפלא, אכזרי, מול פיורנטינה, מסתיים בתוצאה הדי סנסציונית, 4-3, חבל שלטובת הסגולים ולא לטובת הירוקים. אנחנו הערב בפודקאסט אינטימי, גידי ליפקין ואני אמיר יניב, אסי ממני איתנו על הקו מבודפסט, עם התגובות והסיפורים מהמשחק המשוגע הזה, ואנחנו גם נדבר על הערעור שהגישה היום מכבי חיפה במטרה להחזיר את הנקודה שנגזלה ממנה השבוע, להתכונן למשחק המסוכן מול בני ריינה, וכמובן שננצל את ההזדמנות הזו שרק אנחנו כאן, גידי, לשמוע קצת יותר עליך, נלמד להכיר אחד את השני טוב יותר. בוא נתקדם, בוא נתקדם. אני סקרן לשמוע עוד על הימים שלך כנער צעיר שהסתובב עם עיפרון מעל האוזן ופנקס קטן בכיס. ממש, יאללה, אין סיכוי לכלום, אנחנו נגמר רק על מכבי חיפה. זה יהיה בסוף, בסוף תשמור לי שאלה קטנה על העבר, אבל בוא נתחיל עם ההופעה של מכבי חיפה ונצרף את אסי ממן שלנו שנמצא אי שם בהונגריה. מה קורה, אסי? היי, מה העניינים? בסדר. אכלת את הגולש עכשיו, אסי? וואו, איזה גולש אכלתי בצהריים, אתה לא מאמין, גידי. וואו, וואו, וואו. זה לא עשה אותך קצת כבד? לא עשה אותי מה? אתה יודע, זה אוכל כבד, הולכים לישון אחרי זה, לא הולכים ל... הכל בסדר, הכל בסדר. אתה נשמע אבל קצת תשוש מהמשחק של מכבי חיפה. לא, ממש לא תשוש. אני חושב שזה משחק מצוין. זאת אומרת, אי אפשר לרגע, אתה יודע, אפילו גם רצית להירדם, לא יכולת. באמת משחק פנטסטי, שבעה שערים. התוצאה קצת מאכזבת, קצת הרבה אפילו, אבל בסדר. איך במכבי חיפה קיבלו את זה? עד כמה הם לקחו את זה קשה, או שהם רואים את זה רק מחצית ראשונה, ושעוד שום דבר לגמור? איך קיבלו את זה? מאוד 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 קשה. לא עברו את השער הזה בדקה 90 פלוס. כן. תשמע, זה שער שבעצם מורס לך אפילו את התקוות, אפשר לומר, להשיג תוצאה טובה גם במגרש השני, ואולי אתה יודע, בוא נגיד את האמת, עדיף לבוא אחרי טקו למשחק גומלין בפירנצה מאשר אחרי הפסד, זה ברור לכולם. ומה גם העניין הזה, שאתה יודע, יכולת להחזיק עוד איזה שתי דקות, והמשחק היה מסתיים ב-3-3, במיוחד כשהקבוצה כבר בעשרה שחקנים והיה לה קשה. אבל אין מה לעשות, פירונטינה קבוצה מאוד איכותית, אסור להוריד את הרגל מהגז לשנייה מול קבוצה כזאת. וזו התוצאה בסופו של דבר. אסי, תגיד לי, מה היה הקטע עם שואו? אתה יכול להסביר לי את המופע, מופע טמטום אפשר לקרוא לזה, אתה יודע, לבעוט לשחקן אתה יודע, בוויבוס שם 80 מטר מהשאר, בלי קשר לכלום, מה קרה לו שם? אני יכול, אתה יודע, לומר באופן רחב יותר, שמדקה 60 מכבי חיפה כבר נראתה פחות טוב, זאת אומרת פחות אינטנסיבית, פחות עמדה בקצב. אסי, זה כבר היה מהדקה 50, הם נפלו מרגליים, אתה ראית שהם פשוט, התשישות גמרה אותם, כי זה גם השיטת משחק של מכבי חיפה, שהקשרים בשיטה הזאת שמגילים כל הזמן על הקו, ואז הקשרים צריכים ללכת גם לצדדים וגם לאמצע, זה פשוט גרם למגנים וגם לקשרים האלה שאין להם רגליים כבר, הם היו גמורים, הם היו תשושים, נתנו את כל מה שהם יכולים, ובמצב כזה בשיטה אתה חייב לעשות את החילופים בזמן. הבעיה שהספסל של גל מכבי חיפה מאוד דליל. בוא נוסיף גם את זה שבחודשים האחרונים מכבי חיפה משחקת שני משחקים בשבוע בלי הפסקה, וכולם פצועים ותשושים וגמורים, ותיקחו גם את המקרה של דניאל סונגרן נגד גנט, אם אתם זוכרים גם בדקות הסיום הוא הורחק בצורה לא חכמה, אין דרך אחרת לומר את זה, אז אותו מקרה גם פה. אתה אומר כבר אין חמצן במוח. זה בדיוק מה שאמר מסדגו אחרי המשחק, הוא אמר זה חוסר חמצן, זה הכל, הרי אין סיבה שהוא יעשה עבירה במקום כזה, אין סיבה שישאיר את הקבוצה שלו בעשרה שחקנים במשחק ראשון, אתה יודע, זה גם לא מסוג השחקנים, מסי אומר לי, לא מסוג השחקנים שמושים איזה עבירות פראיות פתאום. שואו הוא דווקא אחד כזה שמאוד מחושב, אבל אין מה לעשות, הקבוצה פשוט מוטשת, היא משחקת הרבה, וזה תוצאה, אתה יודע, זה מתוצאה מזה. אני יכול להגיד לך, אסי, בנתונים, שואו ניצח רק מאבק אחד מתוך תשעה. זה נכון. אחוזים עלובים, ועשה גם חמש עבירות, אני חושב שהוא היה גם מתוסכל ועצבני מכל המאבקים האלו שהוא לא מצליח לנצח בהם. לא, דווקא במחצית ראשונה אני חושב שהוא ניהל את המשחק בצורה די טובה. הוא ניהל את המשחק, נכון, ניהל את המשחק יפה, אבל במאבקים, וכמו שאתה אומר, הוא כנראה הוטש וזה הוביל לזה. אסי, נעשה קצת כותרות? קדימה. הוא לא יכול בלי. הכותרות. אם אתה לא שם את המעברון הזה, המיקרו, אתה לא ישן אחרי זה בלילה, זה כאילו...
כן, כן. משפיע. אני חולם על המעברון הזה בלילה, אם אני לא שם אותו. אז גידי, תתחיל אתה. התשישות גמרת מכבי חיפה, וגם יום פחות טוב בעבודה של שריף קיוף. אני חושב שאת המשחק הזה הוא צריך לשכוח מהר מאוד, כי אם הוא היה היום במיטבו, מכבי חיפה לא הייתה מפסידה את המשחק הזה. כן, עד כדי כך, אתה מפיל עליו את התיק? לא מפיל עליו את כל התיק, אמרתי, התשישות של השחקנים, חוסר החמצן, חוסר חילופים, אני חושב שהיה צריך לעשות חילופים לפני כן, וגם שריף קיוף היה שם, אני חושב, השער השלישי, הוא היה צריך לקחת אותו, וגם היה לו השני, שם. השפיץ הזה שנגע בו. כן. וגם האחרון, אולי יכול היה לעשות יותר, אבל היו לו גם 4 הצלות. כן. אסי, מה הכותרת שלך? תראו, אני חושב שלמות התוצאה, מסיידגו, אפשר לומר שהוא לא באמת הפסיד את המשחק הזה, ואני אסביר גם למה. קודם כל, ההכנה שלו הייתה טובה מאוד למשחק, הוא גם שינה קצת את המערך עם ה-352, ועשה כמה דברים נוספים כדי להתאים את עצמו לפיורנטינה, ודגו הפתיע אותה בקטע הזה, שהוא עשה לה מה שהיא עושה ליריבות שלה. לפעמים הוא ניסה ללחוץ אותה ולמנוע מהבלמים שלה לנהל את הכדור בטירוף, ולפעמים הוא הלך אחורה מאוד ונתן לה לנהל הכדור, הוא פשוט שיגע אותה. הם לא הצליחו להתמודד עם זה, והאיטלקים יצאו מאוד מוכזבים למרות הניצחון. עיתונאי איטלקי אמר לי בסוף המשחק, היו הרבה שערים, אבל זה לא היה משחק טוב לפיורנטינה. זאת אומרת, למרות שכולם היו אמורים ליהנות מהמשחק הזה, בפיורנטינה לא כל כך נהנים ממנו, ואני חושב ששוב, זה לא תלוי, לא היה תלוי בו העניין הזה של ההפסד. ולמה אני אומר את זה? כי ברגע שאלי מוחמד יצא, וגדי קינדה יצא, ואז גם שואו הורחק, לא היה אמצע למכבי חיפה, וברגע שעמדת האמצע בדקות הסיום, היה לפיורנטינה יותר קל להגיע להזדמנויות, זה היה יותר קל מבחינתה, לא היה אף שחקן אינטנסיבי כדי שיעצור את פיורנטינה בדקות הסיום באמצע, העבירה של שואו הייתה מטופשת, היא לא עבירה שדגו, אתה יודע, יכל למנוע, הוא היה יכול להחליף אותו, זה ברור, אבל לא היה אף אחד אחר שיעלה מהספסל במקומו. אז זהו, תגיד לי, רפאלוב לא יכול היה לעלות היום? מה, הוא היה לספסל? לא, אני אגיד לך, מיקו, הוא לא יכול. יש לו פציעה עוד מהמכה שהוא קיבל בכניסה במשחק ליגה. היה לו כאבים. עכשיו, מכבי חיפה מבחינתם, אם היום נותנים לו היום לשחק, מפסידים אותו לשבועיים הקרובים. אז שוב משיבים שחקן שלא יכול לשחק? אין להם ספסל, אתה יודע את זה? לא עדיף את זיו בן שימון לשים שם, לתת לו אולי רבע שעה? אני יכול להגיד לך סיפור מעניין. אתה יודע שסתם... אני רוצה את הסיפור, כן. מה, על גולדברג? על רפאלוב. קודם כל, רפאלוב, ראיתי אותו אתמול, הוא בקושי הצליח את אורך על הרגל. זאת אומרת, יש לו כאבים חזקים מאוד. עד הבוקר, רפאלוב, עד הבוקר של המשחק, רפאלוב היה צריך להיות בהרכב. הוא כבר היה בתוכניות של מסיידגו. וגדי קינדה היה צריך לעלות בדקה 60, בגלל עומסים, כי גדי קינדה באמת בעומס חריג, גדי קינדה לא יצא החוצה כמעט באף משחק. זהו, ביום ראשון לא יוכל לשחק כבר, ביום ראשון הוא לא יוכל לשחק כבר. הוא נתן משחק ענק לדעתי, גדי קינדה. משחק ענק, אין ספק. מסי החליט בבוקר, אחרי שהוא ראה את ליאור רפאלוב, שהוא לא יכול לסכן אותו. הוא אומר, היו לו כאבי תופת ברגל. עכשיו, הוא פנה לגדי קינדה ושאל אותו אם הוא יכול לתת. גדי קינדה אמר, אני יכול לשחק 60-70 דקות גג, אבל ב-60-70 דקות האלה אני אתן 200%. ומסי אומר, הלוואי ויכולתי להשאיר אותו יותר. זאת אומרת, הוא היה חייב להחליף את גדי קינדה, אחרת הוא היה נפצע לו. מצד שני, לא יכול להשתמש ברפאלוב כי הוא היה פצוע. מצד שלישי, אלי מוחמד גם על הפצוע. שון גולדברג, כאילו, רשום למשחק, והוא ישב בכלל ביציע. זה אחרי שמכבי חיפה הודיע שהוא בכלל לא יטוס. ופתאום הוא על הספסל. הוא לא היה בסגל, גידי, אם לומר את האמת. הוא טס. כן, הוא טס, הם כאילו רשמו אותו בספסל. אבל תסתכלו על מה שקורה פה בקישור, מרכז קישור. זאת אומרת, אין לך את רפאלוב כי הוא פצוע, אתה לא יכול להשתמש בו, לא יעזור כלום, יש לו כאבת תופת. אתה יכול, גדי קינדה אמר, אני יכול לתת 60 דקות במשחק הזה, אינטנסיבי, אני יכול לתת 60 דקות או 70 דקות גג, אז הוא היה חייב להחליף אותו. הוא היה צריך להוציא את אלי מוחמד, כי אלי מוחמד סבל מכאבים, גם אלי מוחמד חטף מרפק בצלעות בדקה עשירית, לא יכל לנשום, ובכל זאת הוא נשאר גם כן לשחק כמה שהוא יכל, עד שהוא סימן לספסל, אני לא יכול יותר. כן, כשהוא ירד, ראינו אותו מחזיק את הצלעות כשהוא ירד. ונשארת בעצם רק עם שואו, ושואו עשה את הטעות. זאת אומרת, לא נשאר לך מישהו אחר עוד להכניס מהספסל במקום שואו, אם רצית להחליף אותו בגלל שהיה לו כרטיס צהוב. זו הבעיה של מכבי חיפה, הפציעות בסוף הם אלה שהכריעו, וזה לא היה תלוי, זה מה שרציתי לומר בכותרת שלי, זה לא היה תלוי במסיידגו בכך. כל העום, מכבי חיפה, אל תשכחו חמד וקאסה, לא יכולים לשחק באירופה.
יש לך את כל הפצועים, שרשרת הפצועים הזו, אז יש לך ספסל מאוד קצר. וגם החבר'ה שנכנסו, גוני נאור ובמיוחד לסובוי, לא נכנסו טוב. ראית שהם לא עמדו בקצב. לסובוי עד עכשיו אכזבה גדולה מאוד אגב. כן, הסיכוי שלו להירכש בקיץ ב-1.2 מיליון יורו הולך ויורד. אני חושב שהסיכוי שלך יותר גבוה כבר מתחיל להיות המיקרו. אבל אני חייב לומר, כן, הכותרת שלי זה אפנו לעננים עם הגול של ענן חלילי, ולכן הנפילה הייתה כל כך כואבת, כי ירדנו מגבוה. השער של חלילי, אני חושב שזו הסיבה שדיברנו הרבה מאוד על עדיפות לחלוצים מהירים. למה חשוב כל כך שקבוצה תדע לשחק על מתפרצות עם חלוץ מהיר, והיום בדיוק ראינו מצב כזה שבו מכבי חיפה משחקת נגד קבוצה עדיפה שלוחצת ויש לה יתרון איכותי, וכל מה שנשאר זה לגנוב גול במתפרצת, וזה היה שער באמת מרהיב. הוא ניצל את הפגיעות של הגנת פיורנטינה, עבר שחקן כאילו זה בלון סגול ולא, אתה יודע, שחקן הגנה מהסריה, ושיגר כדור מדויק לפינה, שער באמת מדהים, ואני שואל אותך, גידי, כמה זה הקפיץ את המחיר? אני כבר אמרתי שהמחיר שלו גבוה מאוד, הוא פשוט, מה שהוא עושה, הילד הזה, זה פשוט פנטסטי, זה פשוט בלתי רגיל, בלתי שגרתי, כוכב על הילד הזה. אתה יודע, ראו אותו היום באיטליה. אולי נראה אותו שנה הבאה בליגה איטלקית. זה מטורף מה שהוא עושה פשוט. מה אתה אומר, אסי? אתה יודע, מזווית קשה הגול היה, הגול היה מזווית קשה, לא זווית קלה. אני חושב, נכון, זה נכון. זה כישרון פשוט, אני חושב, אני אמרתי לכם שהליגה הבלגית קטנה על הילד הזה, אבל אני מבין שהעסקה של הבלגים, זהו, זה סגור פחות. סגור? כן. אתה יודע, אם לא יהיה משהו בלתי צפוי של הרגע האחרון, אבל זה סגור העניין. הבלגים האלה, אני במקומם היום שם עוד מיליון דולר ולוקח אותו כבר. מה אתה אומר? אני חושב שמכבי חיפה צריכה לדרוש אחוזים מהעסקה הבאה. אני חושב שזה יותר חשוב מאשר, לא יודע, אתה יודע, עוד מיליון יורו פה. אתה מבין? העסקה הבאה תהיה אולי כנראה יותר... ברור שהם ישירו לעצמם אחוזים, הם תמיד בשירים לעצמם. הוא אומר, זה יכול להיות שווה יותר מהשבעה מיליון שכרגע. אגב, לענן היה היום XG של 0.06 בכל המשחק. זאת אומרת, 6% להבקיע גול. אני לא יודע מה ספרו במצבים האחרים, אבל לא נתנו למצב הזה יותר מ6%. והוא שם אותו. אגב, מאז שמסי, אתה יודע, הפסיק לתת לו לרוץ, אתה יודע, מלמעלה עד למעלה, ששינה את השיטה לגביו, אתם רואים את היעילות שלו, גולים, בישולים, זה פשוט, כל משחק הופעה משהו אחר. לבריאות אופק. מה זה אפשי? כן, היה פה, אתה יודע, גידי שפך עליו קודם מים, אז אני חושב שהוא התקרחת. תשמעו, אני, אפרופו הזכרת את חלילי, יש כמה נקודות אור במכבי חיפה מהמשחק הזה. אגב, אסי, איפה אנחנו תופסים אותך עכשיו? איפה אתה מדבר איתנו? אני כבר במלון, אני כבר במלון. הבנתי. אחרי הכל, כן. יש כמה נקודות אור במשחק הזה. דיברת על חלילי, יש כמובן את אלי מוחמד, ויש את סק שגם נתן שם עבודה טובה בהגנה יחסית, והכי, הכי הרשים את האיטלקים דווקא, זה לא חלילי, זה פיירו. פיירו הכי הרשים אותם, המאמן של פיורנטינה וצ'נצו איטליאנו אומר אחרי המשחק, הוא חתיכת חיה, היה לנו קשה להתמודד איתו, הוא עשה עבודה מדהימה. הוא פינת ההגנה, הוא זרק שם הכל, אתה יודע, הם כל היו צריכים שם לנער אותו, שניים שלושה שחקנים שלהם, והוא פינה את השאר לשחקני חיפה. היה לפיירו משחק טוב, למרות שהיו לו החמצות, הוא נכנס ל-20 בשביל. חייב, אתה חייב תמיד להגיד את החמצות. למה, אתה יודע, היה שם כדור מדהים שהוא קיבל מחללי ויכול היה לעשות 3-1, אני לא יכול שלא לציין את זה. חייב. גידי, אני מת על פיירו, תפסיק עם זה. בכל מקרה, הוא נכנס ל-23 מאבקים, זכה ב-12, זה הרבה מאוד מאבקים, עשו עליו 6 עבירות, ולדעתי אם השופט היה בן אדם, אז זה היה מספר כפול. משחק באמת טוב של פיירו. הוא גם סידר את הבישול לחלילי, בואו לא נשכח, הוריד לו את הכדור, אם אני לא טועה. הוא סידר את ה... לא. הוא הוריד את הכדור, הוא הוריד את הכדור לקינדה, נדמה לי. אוקיי. לא, הוא הוריד את הכדור לאלי מוחמד, לא יודע, היה משהו, הוא היה מעורב. אלי מוחמד, איזה בישול היום היה לו? כן.
בישול, בישול מדהים. אני מוחמד ענק. היה לו משחק מעולה היום. זה הכדור שפיירו הוריד לו. וגדי קינדה עם, עם סיבוב יפהפה, באמת גולים ממש יפים של מכבי חיפה, גם השער הראשון במין תרגיל מהקרן שסימיץ' בא והעביר את הכדור לצד השני. זה בשבילך, אמרת כל הזמן אין תרגילים, אין מצבים נייחים, אז סידרו לך איזה תרגיל היום. כן, זה השתפר הנושא הזה. אבל בהגנה, בהגנה ראינו בעיות, דווקא מרכז ההגנה לא יכול לקבל גולים כאלה. דווקא בכדורי גובה, שלושת הבלמים הגבוהים, היו פתחו היום שלושה בלמים מאוד גבוהים, הסתדרו יפה עם כדורי הגובה, פיורנטינה הרימה 33 פעמים לרחבה, ורק 11 פעמים זה הגיע, אבל זה היה בעייתי כשפיורנטינה הכניסה את הכדורים על הקרקע. דווקא שם, שלושת השערים האחרונים, כולם כדורים על הקרקע, עם זה הבלמים הגבוהים של מכבי חיפה פחות... הם פחות הסתדרו, ומשם באו הבעיות. אז הם לא היו שחקני כדורסל. כדורסל אולי כן, אבל... לא, הם לא הסתדרו בגובה שם, אתה יודע. מי, השחקנים של פיורנטינה? כן, אבל על הקרקע, בסוף... הם לא צריכים, גידי, זה כדורגל, גידי. ברור, אני צוחק, אני צוחק, זה היה, אתה יודע, בהלצה. יש להם איכות מטורפת בקישור הקדמי, פשוט מטורפים, זו קבוצה מטורפת. הם בעטו... אפרופו הזכרת את קינדה, אני יכול לומר משהו אחד לגבי המספרים שלו שאני ככה זוכר עוד מהראש. אם אני לא טועה, גדי קינדה עם 5 שערים ו3 בישולים בחודשיים של עבודה בערך, או 3 כבר בעצם, מעורב בעצם ב8 שערים מאז שהוא הגיע למכבי חיפה. עומר אצילי, עד אמצע מרץ במכבי חיפה, עוד רכש של ינואר, היה עם 7 בישולים ו0 שערים, זאת אומרת פחות ממנו מבחינת מעורבות, אם אני לא טועה באותה תקופה פחות או יותר. כן. דיה סבא הגיע יחסית מאוחר בסוף ינואר, אז לקח לו זמן להיכנס לעניינים, אבל היו לו 3 שערים ו2 בישולים בחודשיים הראשונים, שזה גם פחות מגדי קינדה. זאת אומרת, כמובן שכל שחקן זה משהו אחר, כן? אבל התרומה של קינדה היא מאוד מרשימה אותי, גם בהשוואה אליהם. שחקן. אז אתה מסתכל עליו ואתה אומר, בונה, זה חתיכת שחקן, זה חתיכת רכש. כן. עמיקו, היית מודאג, ומה אני אמרתי לך, תן לו לילד הזה. אני לא הייתי מודאג, גידי. היית מאוד. אני אמרתי שבמשחקים הראשונים, אופק, תעשה טובה, לא הייתי מודאג בכלל. הפרק ביום ראשון? כן. תוציא את המשחק הראשון של גדי קינדה, בבקשה. תוציא. ומה שעמיקו אמר. גידי באמת, הוא, אתה יודע, מרוב שהוא רוצה לזכור דברים בדרך שלו, אז הוא לא זוכר מה נאמר. זוכר, זוכר. טוב, אתה תוציא לנו, בסדר, אופק, תודה. בכל מקרה לגבי קינדה הוא באמת שחקן אדיר, וראית שברגע שהוא יצא ולא נכנס במקומו רפאלו וללסובוי, מכבי חיפה איבדה לגמרי את היכולת שלה להחזיק בכדור, לא היה אף שחקן טכני. תגיד לי, מה ראו בלסובוי שחיכו וחיכו לו ועוד חיכו ועוד חיכו, עד עכשיו אני לא מבין, לא רואה כלום בו. הוא בכלל נגע בכדור? אני לא יודע, לא יודע אם הוא נגע בכדור היום, צריך לבדוק את זה. הוא שיחק בכלל? הוא שיחק. לא, אני אומר את זה, אתה יודע. מה יש לו בעיה? יש לו בעיה עם מאבקים פיזיים, כמו שאני רואה את זה. כל מאבק פיזי הוא מאבד כדור. הוא מפחד אולי להיפצע, הייתה לו פציעה ארוכה, אולי הוא... זה פסיכולוגי, כן, כן. זה לא קשור, גם נדרש יותר לעבודות הגנה כשהוא נכנס, אתה יודע, הקבוצה כבר הייתה בדקות סיום, במצב לא אופטימלי, ככה שהוא לא שיחק גם בעמדה שלו, ובכנף, בצד שמאל, הוא שיחק באמצע, זה לא התאים לו כל כך, אבל כן, הוא לא נכנס טוב לעניינים במכבי חיפה, ומזל שהם הביאו אותו בהשאלה ולא קנו אותו. אז אם מכבי חיפה אומרים לי של מניריבה כזאת איכותית, הם לא נתקלו. נכון, מסי דגו גם אומר אחרי המשחק, אני מבחינתי, זה ריבה ברמה של ליגת אלופות, זה הריבה הכי קשה שהייתה לנו העונה, זה בטוח, ואולי גם, אתה יודע, אחת מהיריבות הקשות ביותר שמכבי חיפה תפגוש בכלל בשנים הקרובות, ופיורנטינה יש לה איכות מדהימה, יש לה שחקנים פשוט מטורפים, אם זה ניקו גונזלס שלא הפסיק לעבוד ולשגע את כולם, כל שחקן שם באמת היה פשוט פנטסטי. אגב, היה שם מאצ'אפ מעניין בהתחלה בין דנקן לאנלי מוחמד, ובסופו של דבר ויצ'נזו איטליאנו אמר לדנקן, תזוז מהשחקן הזה, תברח ממנו, כי אנלי מוחמד מתישהו הצליח לתסכל אותו. דנקן ממש דומה, הוא ממש דומה לאנלי מוחמד, נכון? כן, רק מוח הגדול שלו כזה, נכון? אגב, חיפה הם בטוחים שאם המשחק היה בסמי עופר, הם מנצחים אותו. אני מסכים איתם לחלוטין, כי אני חושב שאם היה קהל ואת האווירה, תשמע, אם מכבי חיפה מובילה של 3-2 בסמי עופר, עם גול כזה של ענן חלילי, אני לא חושב שפיורנטינה חוזרת. אומר לך את האמת, לא חושב שפיורנטינה חוזרת במצב כזה, ויכול להיות שמכבי חיפה הייתה כובשת עוד שערים, ופיירו היה כובש עוד שערים. אי אפשר לדעת, כן, אבל יש כוח מסוים לסמי עופר. כן הייתה תחושה שכשפיורנטינה רוצה את הגול... אז הם לא שמים אותו מתי שהם רוצים. אז הם מעלים הילוך כן, ו... כן, בא ועושים את זה. אחרי 5-10 דקות זה בא. אין, זה קבוצה ליגה איטלקית, זה איכות אחרת, אתה יודע, אי אפשר לבוא בטענות למכבי חיפה. לא, טענות לא. פספוס אבל, כן.
היה פספוס הערב. אסי, אתה הולך לחרוב בחדר? אתה נשמע לי, נראה לי שאתה רוצה כבר לפרוש. אני הולך לעבוד, והולך לעבוד, ולתוך הלילה קצת, לא הרבה, נשאר עוד קצת. אסי, אני אחרי זה אתן לך איזה טיפון, משהו. טיפון? מה זה? אני אתן לך איזה טיפון אחר כך, משהו. תגיד בשידור מה הטיפ, נו תגיד. תיצור קצת, אתה יודע. לא, מה, אנחנו רוצים להפתיע בבוקר. תן גם להזינים ליהנות מהטיפ. מה, זה איזשהו כותרת לבוקר? אנחנו נראה. גידי מבשל משהו. גידי עוד יסלח, גידי מתחיל לבשל משהו, ומחר על הבוקר תיסע חזרה לארץ. אני מקווה, אתה יודע, שנגיע בשלום והכל יהיה בסדר. למה שלא תגיע בשלום? למה שלא תגיע? לא, תקבות לפעמים מתעכבות, גידי. הכל בסדר, אתה ממהר בחר, אסי? יש לך להפות לקראת שבת? בשבת יש לו שידור. נכון, צריך להגיע את שבת, זה מבחינתי כל הסיפור. יאללה, סילה לטוב. אבל האמת שבאמת הייתה פה אחלה עיר בבודפשט, וחוויה לא די מכבי חיפה, ואני מקווה מאוד שמכבי חיפה כן תצליח לעבור לשלב הבא. דגו אגב מאוד אופטימי לגבי הגומלין, מקווה שמכבי חיפה תצליח לעבור לשלב הבא. אגב, אסי, כמה קנס יקבלו הפעם על האבוקות? אני לא יודע, אבל הם קיבלו על האבוקות הקודמות נגד 80 אלף יורו. סכום כבר, זה מתחיל את סכומים גבוהים. מכבי חיפה כבר תגמור בכמה מיליונים טובים את העונה הזאת עם כל האבוקות האלה. כן, העודים מבחינתם, אתה יודע, הם רוצים לנרמל את העניין הזה. בסדר. זה כסף של שחקן רכש כבר, אתה יודע, שחקן רכש מצוין. זה כבר מזכורות, זה כבר מגיע לרמה של מזכורות, 80 אלף יורו, וזה בסדר. מכבי חיפה אולי צריכה לעשות איזושהי דברות עם העודים שלה כדי שיבינו את המצב. זו דעתי לפחות בעניין הזה. אוקיי, אסי, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב, אסי. תודה רבה, גם לכם, ביי ביי. ביי ביי. גידי, מכבי חיפה לא רק פספסה כאן הזדמנות, גם, אתה יודע, לקבל כסף על הטקו הזה, ואולי לשלם ככה את הכנס, אלא גם הזדמנות לצבור עוד נקודות, ולעזור למאמץ המשותף הישראלי. אתה יודע, היום מכבי תל אביב מבקיע גול, אז זה עושה לי מין קצר במוח כזה, אני לא יודע אם לשמוח או לא, אז שמחתי גם בגולים של מכבי תל אביב וגם בגול של אולימפיאקוס. אגב, אתה יודע שאם הליגות נגמרות היום, מכבי תל אביב אוטומטית בשלב הבתים בליגת האלופות. אם הליגות נגמרות היום, תסביר. מבחינת כל החישובים וכל הדברים, אם הליגות כאילו היו נגמרות היום, אז מכבי תל אביב ישר בשלב הבתים של ליגת האלופות. למה? כל מה שקורה זה נותן לה מבחינת ההישגים וכל הזה שלה. מבחינת המיקום שלה? כן. אוקיי, אבל היא עדיין צריכה לעבור את הדרך, זה לא שהיא, זה לא שמובטח לה... לא, אני אומר, אם הייתה סתם בשביל התיאורטית, אם הליגות היום היו נגמרות, כן. היא ליגת על שלב בתים, ליגת אלופות. מבחינת הדירוג שלה אולי? כן, איזה כן. מקום, היא, מקום כן. 30, היא בת 32 ראשונות שלה, באירופה? בכל הזה שלה. אוקיי. זה מדהים. תראה, אני יודע שהמצב הוא כזה במאבק של ישראל עם נורווגיה ודנמרק. חסר לנו היום, אם מכבי חיפה הייתה יוצאת בטקו, שבוע הבא מכבי תל אביב מנצחת, יש לך שתי נציגות מקודמות ליגת אלופות שנה אחרי זה. זה פשוט דבר פנטסטי ואדיר וגדול היה יכול להיות כדורגל הישראלי. זה עדיין יכול להיות. הלוואי שמכבי חיפה תעשה את הטקו לפחות שבוע הבא. כן, חסר לנו טקו וניצחון כדי לעבור את דנמרק שנמצאת במקום ה-15. אגב, גם אגב, מכבי תל אביב, נגיד חיפה, נגיד לא תצליח לתפסיד, מכבי תל אביב תנצח, ואז יש לו מכבי תל אביב עוד שלב. כן. אז אתה יודע. אז היא יכולה לצבור עוד נקודות. כן, כן ברור, יש עוד לפחות שני משחקים. כן. יחד עם מכבי תל אביב אחרי הניצחון, אז כנראה יש עוד ארבעה כן. משחקים. יש הזדמנויות לעבור את דנמרק. וגם נורווגיה שנמצאת מקום אחד מעליה, לא כל כך רחוקה מישראל. אגב, הקבוצות הישראליות... הדניות של... גמרו כבר את המשחקים. הדניות כבר אין להם נציגות, לנורווגיה עוד יש את מולדה. הקבוצות הישראליות צברו השנה מספר C של נקודות, 8.5, שזה קצת יותר מ-8.333 של 2001-2002. 3-3-3, אתה אוהב. שליש. אז עונת C של נציגות הישראליות באירופה. גידי. אתה רוצה לספר לנו על הערעור של... קבי חיפה הגישה את הערעור, היא ביום ראשון עוד תשפר את הערעור, אני מבין. Okay. צריך לעשות שם מקצה שיפורים, כאילו הם לא מרוצים מהערעור. מי לא מרוצה? קבי חיפה. אוקיי, okay. אז הם רוצים לשפר... היא טיטן שלשימוני, האב בית הדין,
לא יכול להיות שאין לו שיקול דעת בכל הדברים שלו, יש שיקול בהוראת השעה, מאוחרת יותר, הוא מסתמך על חקיקה מוקדמת, והוא לא מסתכל על החקיקה החדשה, הוא גם לא הסתמך על הפעולות שקבוצה עושה, אתה יודע, למגר את זה, והיא תיתן עכשיו מסמכים לבית הדין העליון על כל הפעולות הרבות שהיא עושה כדי למגר, ולהראות שהתקנון החדש, אתה יודע, הוא השתנה, ואי אפשר לא לשים עליו לב, ואי אפשר למוח אותו, ואי אפשר כאילו להגיד הוא לא קיים, ורק להסתכל על, על תנאי, על מה שהיה, ובלי על ההווה. ושתי שאלות יש לי אליך. קודם כל, מתי הדיון הזה יתקיים? אם זה יתקיים לפני סיום העונה הסדירה, או רק אחרי? אני מניח שהוא יתקיים ביום רביעי הבא. אבל מחליטים כבר באותו יום? יצטרכו להחליט ביומיים, אתה יודע, יש להם מכבי חיפה רק שבוע אחרי זה משחקת ביום ראשון, נכון? כן, זאת אומרת שיש סיכוי עדיין שיספיקו להחזיר את הנקודה הזאת בזמן. או לא להחזיר. או לא. ומה לדעתך הסיכויים? הערכה שלך... אני צריך לקרוא את ה... התאחדות לכדורגל צריכה להצטרף לערעור, אני רוצה לראות בדיוק מה הייתי כתוב, מה הייתי טען. זאת אומרת, ההתאחדות גם תצטרף, גם תשלח מכתבים משלה ו... כן, כן. היא גם עושה עבודה עכשיו. והאירור הזה הוא יחד עם קבוצות אחרות, או שזה נפרד? כן, גם עם ביתר ירושלים, גם הפועל תל אביב, הכל. אז האירור הזה הוא משותף לשלושת הקבוצות? לא, כל אחת צריכה לטעון לחוד, אבל היא תחת לכדורגל מצטרפת לכל האירורים של כל הקבוצות. זאת אומרת, שלושת הקבוצות האלו כרוכות אחת בשנייה עם העניין של הפעלת עוד של התנאי. מה שיהיה לאחת יהיה גם לשתיים האחרות כנראה. נכון, בדיוק. אוקיי, גידי, בוא נעבור למשחק ביום ראשון, יום ראשון בשעה 8. מכבי חיפה יוצאת למשחק חוץ מאוד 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 קשה נגד בני ריינה. אני מניח שזה יהיה לא פשוט לעבור אותם. מה אתה חושב שדגו צריך לעשות כדי בכל זאת להתגבר על כל התשישות והפציעות וכל מה שקורה עם מכבי חיפה בתקופה האחרונה? תומר חמד צריך לשחק. אני לא יודע, הוא גם היה פצוע, הוא לא יודע אם הוא אפילו חזר כבר לימון סדירים. כן, רפאלו ישחק ביום ראשון לדעתי, כי קינדה ינוח. כן, איסייף יחזור, סונגרן יחזור, שון גולדברג אולי. יש מי שיחזור וירענן את השורות, אבל לבני ריינה יש מטרות משלה, הם רוצים לסיים בפלייאוף העליון. פלייאוף העליון, נכון, יהיה משחק מוקש מאוד קשה. כן. אתה יודע, זה לא פשוט כל הטיסות האלה, לחזור, לטוס, זה מתיש. אני לצערי לא אופטימי לקראת ריינה, אני חושב שזה יהיה משחק מאוד מאוד קשה, אם ננצח זה יהיה בשיניים ומתוך לחימה, אני חושב שזה הולך להיות קרב אמיתי. מה אתה אומר? תראה, מכבי חיפה קבוצה יותר טובה, אבל אני מסכים איתך, אגב מומחי הווינר נותנים 7.5 לבני ריינה. וואו, אוקיי. תיקו 4.80. תיקו 4.80 זה הימור לא רע. ומכבי חיפה 1.30 בלבד. כן, טוב, אני מאוד מקווה שכמובן שננצח, אבל זה הולך להיות קרב קשוח. לא יהיה פשוט. משחק חוץ, אצל בני ריינה, שנלחמת על הפלייאוף העליון. אתה יודע, מבחינת בני ריינה, להגיע לפלייאוף העליון ולהבטיח כמובן את ההישארות ולהיות בחלק מהצמרת, זה כמו אליפות למכבי חיפה. מבחינתם זה המשחק הכי חשוב אולי, זה והמשחק שאחריו, נגד סכנין. אני מסכים איתך, זה מוקש גדול מאוד. בגלל זה מסי דגו חייב לרענן את הקבוצה, כי היא מותשת. אתה יודע, פיינגולד הרי שלא פתח היום חייב לשחק. אפילו הייתי מעלה את בן שימול הצעיר, רפאלו ויהיה לך את סוף. כן. לסבוי, אל תן לו לשחק. אתה יודע, מתי שהוא אולי גם יוכיח שיש לו כדורגל. אולי דווקא, אתה יודע, במשחקים מהסוג הזה. אבל בכל מקרה... אני מסכים איתך, זה מוקש, תמרור עזרה גדול מאוד מבחינת מכבי חיפה, המשחק הזה, ואני מקווה גם שההגנה תחזור לעצמה מבחינת מכבי חיפה ושריף קיוף, כי אחרת היא תהיה בבעיה גדולה. כן, הרבה זמן ההגנה הזאת לא ספגה רביעה, גם לא שלישייה. זה היה חלק החזק של מכבי חיפה, ופתאום היום הרביעה הזו היא קצת מעררת. זה לא משקף את מכבי חיפה שוב, כי... אתה יודע, עם כל הכבוד לבני ריינה, היא לא יריבה איטלקית איכותית כזאת, יש לה שחקנים מצוינים כאלה. כן, אין מה להשוות במשחק מול קבוצה כמו פיורנטינה, עם גשם, בתנאים לא קלים כאלה, אין מה להשוות. ועדיין, זה יהיה הפוך, כי מכבי חיפה תהיה זאת שתצטרך להיזהר מהקיצות ולשלוט. בוא נקווה. אני חושב שזה הזמן, אתה יודע, לשאול אותך משהו שאני הרבה פעמים רציתי לשאול. אנחנו לא עושים פה עכשיו פודקאסט עליי ולא עליך. אני רציתי תמיד לדעת איך התחלת להיות כתב ספורט. איך זה קרה?
ספר לנו, אתה יודע, בקצרה. מה, אנחנו פה בחיים שכאלה? כן, אתה יודע, יש לנו הזדמנות, זה רק אנחנו פה בלילה. בלילה, מה, אנחנו יוסי סייס עכשיו עושים פה? תספר לנו איך נהיית כתב ספורט. אני יודע שזה היה בגיל מאוד מאוד צעיר. היה בגיל 14 וחצי או 14. 14, מטורף. מה, אבל איך זה קרה? אצבעוני? לאיפה כתבת? לא, לא, ממש לא. למי כתבת? עשיתי קורס כתבי ספורט. אוקיי. בגיל 14? כן, שם בבית סוקולוב. אוקיי. לא הייתי 13 וחצי. אוקיי. ו... 13 וחצי, פש. וכשסיימתי אותו, התחלתי לכתוב בחדשות הספורט המיתולוגי. מה, הם לקחו ילד בן 13 לכתוב? 14 עשיתי, נוער בהתחלה, ואחרי זה בוגרים, ואחרי זה זה כבר. אבל איך עשית את הקפיצה? מנער שמסתובב וכותב על נוער לעיתונאי, אתה יודע, בטח היה איזה רגע כזה ש... לא, אבל ישר גם אז, אני, כי הלכתי למשחק, אז בגיל צעיר כבר חדשות, אז לא היה כל השלום שידר הרי משחקים, שלא היה שירים ושערים נגיד, כן. היה שביטה וזה, אז הייתי אפילו משדר כבר בגיל צעיר מאוד בשירים ושערים שהיה של כל השלום. מה אתה אומר? והכל. היה, אתה יודע, היה פעם אחת משחק. כן. הלכתי עם הפלאפון הענק הזה שהיה פעם, היה עכשיו שלושה משחקים בבלומפילד. כזה מכשיר קשר צבאי כזה. לא, לא, מכשיר פלאפון גדול, אבל אתה יודע, שנגמרה בטריה. אז הייתי, בלומפילד שהיה שם שבת שלושה משחקים, אז כבר נגמר לי הפלאפון, אז הייתי צריך לעלות למשרד של צ'רלי בליקי, המנהל המיתולוגיה הזה של בלומפילד, כדי להתקשר להגיד שהיה עוד גול, ולשדר ועוד גול ועוד גול. טוב, גידי, היה נחמד מאוד איתך. היום היינו רגועים. כן, לא רבנו היום, כי אתה יודע, כנראה שזה רק אנחנו, אז שומרים על תקינות, כי אין מי שיפריד בינינו. נגיד תודה לאופק שדה, שבאמצע הלילה פה סבל אותנו. כן, נגיד לו תודה. תודה. ושיהיה לכולם לילה טוב, נפגש בפודקאסט הבא. לילה טוב, בוקר טוב, וסוף שבוע נעים, ותחזירו כבר את החטופים. מצטרף.